שלום וברוכים הבאים לבקרוב גס. כן, גם אני לא מאמין, אבל זה אשכרה קורה. בשני הפרקים הקרובים אנחנו עומדים לדבר על בטריות. ליתר דיוק, בפרקים הקרובים אנחנו עומדים לזכור מהי בטריה, נלמד קצת על ההיסטוריה שלה, ונראה איך בהרחבת ההגדרה הזאת מספיק, אנחנו יכולים להגיע למצב המשעשע שבו ממש כל דבר, כולל אפילו כלום, יכול להיות בטריה. טוב, אז לפני שניכנס להתחכמויות המרוצות מעצמם, כי זכיחות זה מקור האנרגיה הטוב ביותר, בואו נדבר על הדברים באופן קצת יותר סטנדרטי. בעברית המילה בטריה מתרגמת באחד משני אופנים עיקריים, או סוללה או מצבר, ושניהם יספקו לנו זוויות הסתכלות קצת שונות לתוך הסיפור של מהי בטריה. המילה סוללה, לדוגמה, תאפשר לנו להסתכל על דברים מהזווית ההיסטורית, כי תרגום די מילולי של המונח הלועזי בטריה, battery. המונח הזה נטבע במאה ה-18 על ידי בנג'מין פרנקלין, פשוט ככינוי לאיך שסוללות נראו אז. בתקופה ההיא, אמצע המאה ה-18, סוללות לא היו יותר מצנצנות זכוכית עם ציפוי מתכתי כלשהו, שאגרו בתוכם חשמל סטטי, שנפרק ברגע שנגעת בהם. הנקודה היא שכל צנצנת החזיקה מטען קטן יחסית, אז מה שעשו זה חיברו כמה צנצנות כאלה ביחד, במה שהזכיר לבנג'מין פרנקלין סוללת תותחים, battery. ומכאן מגיע השם וגם התרגום הדי הולם שלו לעברית. הבטריות של אז היו די שונות ממה שאנחנו מתארים היום בתור בטריה. במקום זרם יציב ומתמשך הם סיפקו פריקה מהירה ודי אלימה של החשמל שהיה אגור בתוכם. בטריה במובן הזה של משהו שהוא עובד באופן עקבי לאורך זמן התחילה להופיע רק באזור המאה ה-19 עם מה שנקרא אז הוולטיק פייל, שהמציא המדען וולטה שעל שמו במפתיע גם קרויה יחידת המידה וולט. הוולטיק פייל הייתה ערימה של דיסקיות נחושת ואבץ, שביניהם הייתה מקלית כלשהי ספוגה במי מלח או חולצה, והיא הצליחה להפיק זרם די מתמשך ויציב. גם היא, מבחינת ההספק ומשך העבודה שלה, לא הייתה בדיוק דומה לבטריות שאנחנו מכירים היום. היא החזיקה שעה גג והוציאה זרם חלש מאוד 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 מאוד. גם העובדה שהיא התפוצצה מפעם לפעם בגלל התלקחויות של מימן דליק לא תרמו בדיוק למוניטין שלה, אבל עדיין היא הייתה מספיק קרובה לאופן הפעולה של בטריות כמו שאנחנו מכירים אותם היום, כדי שנוכל לשאול את השאלה שכולנו מתים לשאול. What is this sorcery? It's like magic, but with electricity. כלומר, צנצנות זכוכית או דיסקיות מתכת, בטריה או בטרי, whatever. מה זה הדבר הקסום הזה ואיך הוא בדיוק מפיק חשמל? ואם הוא מפיק חשמל, למה אנחנו לא פשוט פורסים שדות של הצנצנות האלה, או הערימות האלה, או הבטריות האלה, או מה שזה לא יהיה, וטקה ושקה יוכלו לפרוש לצימר הזה שהם תמיד חלמו לעבור אליו? האם יכול להיות שהשגנו פה את הגביע הקדוש של הפיזיקה, מכונה של אנרגיה נצחית? Perpetual motion machine! Well... Regular motion machine! אחרי הכל אנחנו עוסקים פה במדע, וכמו שאתם זוכרים... אז מה בעצם קורה פה? סוללה היא בעצם אי קטן של חוסר איזון בבקבוק. יש בה שני חלקים, את הקתודה שמכילה עודף של אלקטרונים, ואת האנודה שמכילה חוסר של אלקטרונים ורק רוצה לקלוט עוד מהם. ואין משהו שהיקום שונא יותר מחוסר איזון, חוץ מאולי חצילים. החוסר איזון החשמלי הזה מאפשר לנו לעשות מעין עסקת חליפין עם היקום. אנחנו נחזיר בחזרה את האיזון לטבעו, והיקום בתמורה יבצע עבורנו עבודה. אז כשאנחנו מחברים את הקתודה לאנודה באמצעות מעגל חיצוני שיש בתוכו נניח נורה, היקום ממהר לאזן את חוסר האיזון החשמלי הזה ומעביר את האלקטרונים מהקתודה דרך המעגל החיצוני אל האנודה, ובדרך הזרם הזה יכול לבצע עבודה כמו לדוגמה להאיר את הנורה שלנו. עכשיו, הכל נשמע טוב ויפה, כאילו בנפנופי ידיים ושקר כלשהו, אבל האותיות הקטנות, הכוכבית הקטנה, הפרטים שמבאסים לכולנו את החיים, שנמצאים בחוזה הזה של איך היקום עובד ואיך בטריות עובדות, מצויות בשאלה התמימה יחסית, איך חוסר האיזון הזה הגיע לשם מלכתחילה. הרי אם חוסר איזון כזה היה פשוט קיים בטבע, אז שקה וטקה באמת היו יכולים לפרוש לאנשהו, ופשוט היינו מקבלים חשמל בחינם בכמות בלתי מוגבלת. כמה שהיינו רוצים, פשוט היינו לוקחים את הבקבוקים האלה של החוסר איזון ומאזנים אותם. אז איך נוצר המצב הזה של החוסר איזון באלקטרונים בין הקתודה לאנודה? הפרטים של הסיפור הם שונים בין טכנולוגיות בטריות שונות, אבל אם ניקח לדוגמה את הוולטיק פייל הזה,
אז מצד אחד יש לנו את האבץ, מצד שני יש לנו את הנחושת, וביניהם יש חומצה. לאורך זמן החומצה ממיסה את האבץ, וכשהיא ממיסה אותו נשארים מאחור האלקטרונים מהאבץ המומס בגוש האבץ המרכזי, וככה נוצר עודף של אלקטרונים. במקביל, אטומי המימן של החומצה גונבים אלקטרונים מהנחושת באנודה, והם משתחררים בתור גז, שיכול להידלק ולגרום לשריפות, שזה לא נעים, אבל זה לא העיקר פה. הנקודה היא שככה לאורך זמן נוצר חוסר האיזון הזה. עודף אלקטרונים בקתודה, חוסר אלקטרונים באנודה, ועכשיו אנחנו יכולים להציע עסקת חליפין ליקום. אבל התהליך הכימי הזה, או כל תהליך דומה בטכנולוגיית בטריה אחרת, הוא לא באמת בר קיימא. לאורך זמן המתכות עצמם נשחקות, או שנוצרת שכבה של גז שמבודדת אותם מהחומצה, או מהחומר שמאפשר את כל התהליכים האלה. בבטריות ניתנות אפשר לנסות להחזיר את הגלגל לאחור על ידי הזרקת אנרגיה חיצונית למערכת ולטעון אותה מחדש, להפוך את הנזק הכימי. אבל כל מי שעבד עם מחשב נייד או פלאפון נייד יודע שהתהליך הזה גם כשלעצמו הולך ומאבד את היעילות שלו לאורך זמן. הבטריות נחלשות, אורך החיים שלהם קטן, ולאט לאט חוסר האיזון שאנחנו בונים הולך ופוחת ונהיה מאוזן יותר ויותר. ולכן גם הזרם שאנחנו מפיקים הוא הרבה יותר נמוך. וחוץ מתהליך השחיקה הזה, בוא לא נשכח שבשביל בטריות אנחנו צריכים חומרים מסוימים, למשל מתכות או חומצה, במידת תואר הרבה יותר גבוהה משהיא קיימת בטבע. במובן הזה, כל הכלים שמאפשרים לנו לנצל את חוסר האיזון שיש בבטריה, הגיעו בעקבות השקעה אנושית מאוד מאוד גדולה, שבסופו של דבר הייתה גם יותר גדולה מהאנרגיה שאפשר להפיק מהבטריה הזאת. זה לא משחק של אנרגיה נצחית, זה בדיוק ההפך. אנחנו מוכנים להפסיד במאזן הכולל, העיקר שנוכל להשתמש בכוח כשאנחנו צריכים אותו, באופן יציב, מהיר ועוצמתי. העובדה שאנחנו מסתכלים על בטריות בתור סוללות, מעידה גם על הפוטנציאל הגדול שיש בגישה הזאת, וגם על הכישלון שלנו בתור מין טכנולוגי, לבצע ממש קפיצת מדרגה בטכנולוגיה הזאת. כן, מצאנו לנו חומרים כימיים קצת יותר טובים מאלה שהיו פעם, חומרים יותר בטיחותיים ומארזים יותר טובים, אבל בגדול, בטריות של היום מאוד דומות לבטריות של פעם. הטכנולוגיה כל כך לא התקדמה, עד שאנחנו עדיין צריכים ממש סוללות של בטריות על מנת להגיע לאפקטים משמעותיים שיכולים לתדלק את שאר המוצרים שלנו למספיק זמן. ככה לדוגמה אתם יכולים לקנות נייד עם בטריה של 6 תאים או 9 תאים, סוללות בגדלים שונים. אבל הבטריה כשלעצמה היא די אותה בטריה של פעם. כן, יש כל מיני תגליות וטכנולוגיות מבטיחות שהן תמיד ממש מעבר לפינה, אבל בגדול אנחנו די נשארים עם אותו הדבר. התסכול הזה הוא משהו שהוא די נפוץ בעולם חילול האנרגיה או יצירת האנרגיה, כי בסופו של דבר הוא תלוי ממש בפיזיקה של העולם, ובה אין הרבה פריצות דרך או פתרונות מגניבים שאנחנו יכולים למצוא. ככה לדוגמה אני זוכר ממש את התסכול האישי שלי ביום שבו גיליתי שכור גרעיני הוא בסך הכל קומקום גדול, כי עדיין השיטה הכי טובה שלנו להפיק אנרגיה היא לחמם מים עד שהם הופכים לעדים. אז זה מה יש. השיטה הכי טובה לייצר בטריות חשמליות היום היא ממש כמו פעם בוולטיק פייל הישנה. לגנוב אלקטרונים ממתכת אחת, לתת אותם למתכת אחרת, ולמכור את זה בחזרה ליקום. סלווי. Hail science! אז עד כאן הפרק להיום. למי שרוצה ללמוד עוד על הזווית ההיסטורית של התפתחות הבטריה, ובכלל כל ההיסטוריה של גילוי החשמל, וכל המחקר הראשוני בו, אני ממליץ בחום להאזין לפרק של עושים היסטוריה שעסק בדיוק בנושאים האלה. הוא עושה עבודה יסודית ונהדרת. בפרק הבא נפסיק לדבר על בטריות בתור סוללות ונתחיל לדבר עליהם בתור מצברים. מה שייתן לנו הזדמנות להסתכל על המונח הזה באופן הרבה יותר רחב ולגלות מה בעצם הופך בטריה לבטריה. התשובות יפתיעו אתכם. הוולטיק פייל הייתה ערימה של דיסקיות מתכת ואבץ בספרד ובאירופה,